my eye. Girl, I never loved one like you. Man, oh man, you're my best friend. I scream it too. There's nothing there. There ain't nothing that I need. Well, hot and heavy pumpkin pie, chocolate candy, Jesus Christ, ain't nothing please me more than you. Oh, let me go home. Home is wherever I'm with you. Oh, let me go home. Home is wherever I'm with you. מה הקטע של הפלופי הנשי? איזה סגנון יש לך עכשיו? רוצה למדוד את זה? ראיתי שהסתפרת. למה הצורך הזה בנשיות, אני מבינה? כי זה לא משהו מרגישים בפנים? זה בא מבפנים. אני מרגישה שבא לי יותר קצת פחות נערי וילדי. גם איפשהו אין מה לעשות, זה גיל 30, חבר עם משפחה, ילדים. אולי צורך זה להתאים את עצמי. אוקיי. מה זה? כן. זה נשי? זה מה יש. מה זה נשי? זה צבעוני? זה פלסטיק, זה שייך לגיל הנעורים של הפרסומים. רגע, אבל את רוצה לעשות קעקוע עכשיו, אז מה... קעקועים זה גם לכאורה הגיל ה... בעצם צריך לתקן את הקיים. מה זאת אומרת? יש לך אחד. לעלות עליו. ממתי יש לך אותו? כן? חייזרים באים מרוב התאורה הזאת. מה את לוקחת, ממי? לא יודע. דברים שהיו לפני 30 שנה, נראה לך שאני זוכרת. אבל את זוכרת איך הייתה? בגיל 10 הייתה ילדותית לדעתך? גיל 10 הגיוני שנהיה ילדים. נכון. אבל כאילו, מה... בואי תספרי לי עליה, אני לא הכרתי אותה בגיל 10, אני הכרתי את מרין ראם בגיל 16. זה לא השתנה הרבה, ואז... אבל לא, את חייבת לספר לי, אבל... נראה לך שאני זוכרת. ספרי מה את אני זוכרת. לא זוכרת. תספרי מה את זוכרת.
מיקי, מסנוורת אותי להסביר. את יכולה לספר מה את זוכרת בבקשה? כן, ששיחקה בבובות. צריכה ילדים. מה עוד? זהו. איך היא הייתה, אבל כאילו, הייתה מצחיקה? הייתה ביישנית? אני לא זוכרת מה תסתכלו לי. קצר אותי, תסביר. מרין, איך את זוכרת את עצמך? בגיל הזה. אותי לא. כן? ברור שכן. ברור שאני זוכרת. אני לא זוכרת אותך. אני זוכרת הכל. ועד כמה שהיא מסרבת זה, היא שיחקה איתי בבובות האלה. איזה בובות זה היו? ברבי כאילו? עשינו כן, זה היה בובות. זה היה מין... פלורם נראה לי. לא, זה היה מין לוואי של איזה עץ שנפל, כאלה עיגולים של עץ, והיינו דוקרים אותם ועושים מזה בובות, והיינו משחקים בזה. הגיוני, ילדות בן 10. ילדות עשוקה שכזה. ברביות. סליחה שלא ביצענו אקט מיני בגיל הזה, אבל כן, שיחקנו בבובות. היו ברביות או ש... זה חריג ל-2013, שזה מה שילדים עושים, כן, שיחקנו בבובות בגיל הזה. ומה, איזה סיפורים המצאתם להם? לא נתנדב. משפחה שלי בבובות. איך את זוכרת את עצמך? איזה ילדה היית לדעתך? כאילו, בגיל צעיר. כאילו, גיל היסודי. מה זה חוצפנית משעשעת? כאילו היית מגיבה? תני לי דוגמה. אדם מצונן. מה, זה כבר זקנה של גיל 30? אני אעשה זקנה של גיל 30. זה צינון של גיל הנעורים. אז לא סיפרת לי פעם, איזה חלום היה לך כשהיית ילדה? מה להיות? ואיך להיות? להיות גננת. באיזה גיל? בטח ביסודי. ואז בשלב מסוים החלטתי שגם ככה יהיה לי גן פרטי של עצמי, אז נוותר. גן פרטי, ילדים. ואז רציתי להיות עורכת דין. אמרתי לעצמי, גם ככה אני פה יותר מדי מתמקדת בפרטים ולהתחיל כל החיים שלי להתעסק במי צודק ומי טועה, זה לא בשבילי. אז ויתרתי. בצבא רציתי להיות צלף. זהו, ואז החלטתי שאני רוצה להיות ארכיטקט. איך הגעת לזה? להיות ארכיטקט? כן. איך הגעת להחשבה הזאת? מתי זה קרה גם? ולמה בלשון זכר? את כאילו התכוונת גם לעשות ניתוח לשינוי מין על הדרך? תמיד נשמע טוב יותר ארכיטקט מאשר ארכיטקטים. אני זוכרת שהתקופה שהיא אוכלת קפה, שותה קפה עם כל מיני דברים, כל מיני... התקופה הזאת הגדרה. אנחנו עברנו לתקופה דיאטטית, תקופה של בריאות. זה בהשפעת טבעי? גם, בין היתר, בעיקר. גם בהקשר של גיל. מה זה גיל? היי. אפשר שנזמין פרישייט עם בננה, תמר, מלון, בלי סוכר. יש לכם חלב סויה? כן, על בסיס חלב סויה. בחיים לא שתית חלב סויה. אני אשמח בבקשה ל... לא יודעת. עכשיו כמה דקות, סלח לי. כן, אני עוד אקח קצת זמן. תהיו כמה דקות, תודה. טוב, מה תצטרדה? תסתכל על יבגני? אני אשמח שספרי לי איך היא מחייכת. אני אשמח שספרי לי יבגני.